ערב שבת שלום, ספר הגאולה, פרשת שמות. עם ישראל מתחיל בגלות, עבודת פרך, חומר, לבנים, אבל ההמשך יהיה תעבדון את האלוקים על ההר הזה, מעמד קבלת התורה. התורה פותחת בדבר כל כך קשה, ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. הוא שיקם לך את כל הכלכלה. הייתם דאון, פשיטת רגל. הכל, רומם אתכם. כל העולם באים אוכל למצרים. שכח מהכל. לא ידע את יוסף. כפוי טובה. כפוי טובה. לא זוכר את כל מה שעשו למענו. בואו תראו בדיוק 180 מעלות הפוך מכך. לקראת סוף הפרשה, הקדוש ברוך הוא פוגש את משה בסנה ופונה אליו, אני רוצה שתהיה שליח לגשת לפרעה, לבקש לשחרר את עם ישראל ממצרים. מה אומר משה רבינו? אני צריך לגשת ליתרו. אומר המדרש פרק ד', צריך לבקש רשות מיתרו. יתרו? הקדוש ברוך הוא אמר לך לעשות, מה רשות מיתרו? יתרו, הייתי אצלו בבית, אכלתי אצלו, שתיתי אצלו. הוא נתן לי את ביתו לאישה, את ציפורה. אני הולך לבקש רשות מיתרו. הכרת הטוב. אצל פרעה כפוי טובה, אצל משה רבינו הכרת הטוב. סבא, רב אריה לוין, למד בצעירותו בישיבת קמניץ, אצל הגאון רב ברוך בר ליבוביץ'. סבא זכה גם ללמוד חברותה עם רב ברוך בר. באותם ימים, כשנמצאים בנחר, לא ליד הבית, הם פנימיות, היו אנשים שאירחו את הבחורי הישיבות אצלהם בבית, לאכול, לישון. סבא למד קרוב לשנה אצל רב ברוך בר ליבוביץ', וכידוע סבא היה גדול וגאון בתורה. ויום אחד, דלא אומרו דברים, הסבא פונה לראש הישיבה, אני רוצה להיפרד לשלום, לעזוב את המקום. למה? מה? סתם ולא פירש. סבא לא שיתף ועזב את ישיבת קמניץ. ברבות הימים, שאלו את הסבא, מקור מים חיים, רב ברוך בר ליבוביץ', למה עזב את המקום כזה? בא לברכת שמואל. אמר הסבא, בבית שישנתי, בעל הבית שידל אותי ואמר לי, אתה בחור כל כך מוכשר, פיקח. מה אתה לומד רק תורה? לך לאוניברסיטה, תלמד תואר, תהיה חכם, תהיה דוקטור, פרופסור. חששתי שאני יושפע ממנו ואני אעזוב את הספר, יעזוב מקור מים חיים ואני אעבור לדברים אחרים. חששתי מכך. החלטתי שאני חותך ועוזב את המקום. אז למה לא סיפרת לראש הישיבה שאתה עוזב בעקבות הסיבה הזו? כי הרי ראש הישיבה הקפיד עליו שהוא עזב. אמר רב אריה, אותו אדם אירח אותי, ישנתי אצלו. אני לא אדבר עליו רע בפני ראש הישיבה. אני מוכן שראש הישיבה יקפיד עליי, וסיפר רב אריה שההקפדה עבדה עליו, והוא לא יהיה כפוי טובה כלפי אותו אדם שאירח אותו, וישן אצלו ואכל אצלו. זה היה סבא רב אריה. הכרת הטוב גם על חשבון הדברים האישיים שלו. בואו נלמד מכך. כמה עלינו להכיר טובה. מופיע במדרש, כל הכופר בטובתו של חברו, סופו לקפור בעיקר. אם לא נדע להודות לבורא עולם על הדברים שהוא עושה איתנו, בסוף נכפור גם בדברים בבורא עולם. ולסיום, רעיון קצר נוסף מתוך הפרשה. פרעה מצווה על המילדות העבריות, כל הבן הילוד היאורה תשליכו. המצריות לא עשו אשר אמר עליהם מלך מצרים ותחיינה את הילדים. פרעה מגיע אליהם, קורא להם לדיון. נתתי צו להרוג את הבנים הזכרים. מה עונות הילדות? אנחנו לא כמו העבריות, זה לא כמו המצריות. הם עוד לפני שבאות אלינו יולדות. רגע, אז אתם לא מילדות. אתם לא מילדות. חשוב לכם בשלט מילדות. אתם לא מילדות. אתם אומרים שהן יולדות לפני כן. אז אתם לא מילדות, זה לא חדר לידה פה. התשובה היא שכשהקדוש ברוך הוא נותן סייעתא דשמיא למישהו, גם אם תיתן לו תשובה שהיא לא נכונה, זה עבר לו. הרי פרעה יכל להגיד לו, יגיד להם, אתם לא מילדות. אבל
הקדוש ברוך הוא שם בפיהם את המילים, וגם כשזה לא התחיל ולא נגמר בכלל, פרעה קיבל את הדברים הללו. היה בהונגריה רב מאוד גדול, הרב משה אריה פריינד. פרנץ יוזף נתן לו מקל הליכה עם צלב על המקל. הוא הגיע הביתה ובני המשפחה רואים צלב. טוב, הוא לקח מסור, חתך את המקל ולא היה את הצלב. אמרו לו שתגיע לפרנץ יוזף פעם נוספת, הוא ישאל איפה המקל. ואז הוא ישאל איפה הצלב. הוא אומר, אני אלך עם המקל. הוא הגיע לפרנץ יוזף, ורואה אותו הולך עם המקל. הוא אומר לו, הרב, היה צלב למעלה, איפה הוא? הוא אומר, המקל היה מדי גבוה. הייתי צריך לחתוך אותו שיתאים לי לגובה. אז הוא אומר לו, למה לא חתכת מלמטה? למה מלמעלה? הוא אומר, כי למטה המקל היה טוב, למעלה הייתה הבעיה, למעלה היה מדי גבוה. איזה תשובות זה. אבל כשאתה נותן תשובה של תורה, אז הכל עובד הלאה. חברים, שנזכה שספר הגאולה לא יהיה רק גאולת העבר, נזכה לגאולה בימים האלה, בזמן הזה, בכל המובנים. שבת, שלום ומבורך. אני רגילה שאתם שומעים, אנחנו באמת שווים.